כאן אפשר כיפת השלשלת, המבנה הזה, קצת מימינה לו, שם נמצא המקום של המזבח. מתחת זה דיברנו בפעם שעברה על האבנים, על הבנייה. מתחת המזבח היה שיטים. מה זה השיטים? השיטים זה מקום שהנסחים, היין והשמן, היין והמים, מהמזבח למעלה ירדו לתוך השיטים. בבית ראשון השיטים היו מחוץ למזבח, ועולי בית שני הרחיבו את המזבח והכניסו את השיטים מתחת למזבח. יש הגמרא במסכת סוכה דנה, מה זה השיטים האלה? יש אומרים שהשיטים האלה זה היה כבר מששת ימי בראשית, מחוללים עד התהום, ודעה שנייה שזה היה חצבו באדמה, ולכן גם הרמב"ם פוסק השיטה הזאת, כי הרמב"ם אומר שהם מנקים את השיט. אם מנקים, אז זה רק מקום שאין נבנה. הרב גורן, בכיפת הזהב שנמצאת כאן, והאבן השתייה, שם יש חור בסלע, ולמטה יש מערה. וזה דומה במבנה לשיטין. שמים עליו את המזבח, זה דומה מאוד לשיטין בתיאור. לכן הרב גורן רצה להגיד שהמקום של המזבח זה לא עליית כיפת השלשלת שמה, אלא מערבית יותר, כאן במקום הזה של כיפת הזהב, שם נמצא המזבח. רעיונית זה נראה באמת יפה, כי באמת הכיפת אבן השתייה, המבנה שלה דומה מאוד בתיאור לשיטין. אבל מבחינת טופוגרפית, זה מאוד לא מסתדר, כי אם אנחנו נותנים את המזבח פה, אז הכל זז מערבה, ואז אנחנו מתחילים להסתבך עם החשבונות, לכן בדרך כלל המסורת הפשוטה שכיפת הזהב שם זה קודש הקודשים וההיכל, והמזבח נמצא בדיוק שם, מימינה, מכיפת השלשלת, אין שם עכשיו שום דבר, זה שטח ריק, כך שאנחנו יכולים כבר היום לבנות שם את המזבח ולחדש את עבודת הקורבנות.